פעם ראשונה שהייתי בנמל תל אביב היה... כשהייתי בן 18 עבדתי בחברה שקוראים לה סיגל שאני חושבת בנמל הרצליה והייתי מנקה יכטות באותה תקופה ב-97-98 נמל תל אביב היה חורבה דק הזה לא היה. הדבר היחידי שהיה פה היה זבל. חול וזבל. וכמה מכוניות וזבל. אבל זה היה מקום של דיסקוטקים. היה פה את ה-TLV, היה פה חברת הפקות ענקית, הייתה את המסעדת דגים שכבר איננה, ובעיקר חול וזבל וים. אבל אחד הדברים שכן היו בנמל ועכשיו כבר אין, זה ירידה למים. הייתה ירידה למים בערך באזור של איפה שהשלוותה עכשיו נמצאים. היה מין סולם כזה או סוג של משהו שנראה כמו ירידה לנכים. אז היה דבר כזה פעם. כבר אין. דיברתי עכשיו עם אדם, הוא אמר שהוא אוהב את הוולוג שלי, זה משמח לשמוע. הוא אמר לי, מה שמעניין באמת זה החיים, לא הטכנולוגיה. אני די מסכים איתו. יחד עם זאת, זה שלוב לי בחיים, ואין מה לעשות. אני מדבר גם על זה, וגם על זה, וגם על זה. אדם, מזל טוב.